הרב ברק היה רב תימני אחד שנסע לארצות הברית להביא כספים לישיבה. הוא מגיע לארצות הברית, ובארצות הברית יושב מולו נגיד עשיר ואומר לו, כבוד הרב, שמעתי לך דברים מדהימים, הנה קח צ'ק 100,000. והרב אומר לו, אני רוצה לספר לך משהו, לא בשביל 100,000, רוצה לספר לך משהו מהתורה. הוא לוקח ספר ואומר לו, שמע חידוש. 1, 2, 3, 4, 5, 6, רבע שעה של חידושים. פתאום רואה הנגיד שהספר של הרב הפוך. אומר לו, כבוד הרב. אומר לו, כן, צדיק שלי. אומר לו, תגיד לי, מה אתה חושב שאני פרייר? תגיד לי. מה, אני טומטום? מה אתה חושב שאתה בחרטה של רבע שעה, אתה תקנה אותי? אני מבקש לך את הצ'ק בחזרה. אמר לו, למה? מה עשיתי לו בסדר? אין בעיה, כך מה עשיתי? אמר לו, כבוד הרב, צחוק ממני, אף אחד לא יעשה, בטח לא אתה. את הצ'ק בחזרה. כך כפר עליך. רק תגיד לי, מה עשיתי לו בסדר, לא בשביל הצ'ק, מה עשיתי לו בסדר? אמר, אתה קורא לי דברי תורה מספר הפוך? מה, אני טומטום? אתה קורא לי משהו מהראש, ותסתכל לספר ואתה קורא מה אתה עושה מני צחוק? אמר לו, שמע צדיק שלי, לא בשביל הכסף, לא בשביל הצ'ק. אני אספר לך משהו ואת הצ'ק תשאיר לעצמך רק שתדע. אני גדלתי בתימן. היה לנו כיתה עם 70 תימנים קטנים, פאות עד הרצפה. היה לנו מורי, לא לנו מה לאכול. כולנו ישבנו מול המורי, הוא קרא את הספר, כולנו למדנו לקרוא הפוך את הספר, כי היה רק ספר אחד. שהוא למד מהספר, אנחנו הסתכלנו על הספר, למדנו לקרוא את מה שהוא קרא, רק הוא קרא ישר, אנחנו קראנו הפוך. אני עד היום קורא ספרים הפוך, צדיק שלו. אמר לו, כמה רשמתי? 100,000? תמחה לי 200. ברוך תהיה. רק אל תרשום את זה הפוך. טוב, אני הפוך עוד לא יודע לקרוא.